הסיפור הכואב של נעמי שטרית שיצאה לרוץ סמוך לנתיב העשרה ונרצחה בעודה יצאה לריצה. הגיס שלה, דוד בר, שמצטרף אלינו עכשיו, פועל עכשיו בעולם בניסיון לשחרר את החטופים ולהביא למודעות, על מודעות העולם, את מה שאנחנו עוברים כאן בישראל. דוד, שלום. שלום, ערב טוב. אנחנו כמובן משתתפים בצערכם. אולי לפני שנדבר על הפעילות שלך בעולם, בוא ספר לנו קצת על, על נעמי, זכרה לברכה. נעמי קיסטתי הייתה אחת מעשרה אחים. היא גרה בשדרות, ילידת נתיבות. עבדה 25 שנה, אולי יותר, כמזכירה של חברת רפואת שיניים. ובשנים האחרונות הפכה להיות keep fit freak. עבדה בחדרי כושר, גם עזרה לאחרים. החיוך שלה, היא כבשה את כל אזור הדרום. ובבוקר השחור הזה, בשבת, שמחת תורה, היא יצאה לרוץ. כנראה בין יד מרדכי בכיוון נתיב עשרה, ולפי מה שאנחנו מבינים, הם נקלעו בבוקר כבר עם הטילים שעברו, הסתתרו כמה שעות טובות בשיחים, עד שהמחבלים מצאו אותם וירו בהם. היא וגם החברים שהיו איתה, וגם אפילו חיילים שבאו לחלץ אותם, כולם מצאו את מותם, באמת ממה שאנחנו מבינים, מטווח אפס. אחד שרד לספר את הסיפור. וואו. ואתה חוזר בעצם ממשלחת בלונדון לנסות להעלות את המודעות לסוגיית החטופים ולכל מה שעובר עלינו כאן בישראל. אני מניחה שיצא לך לראות את ההפגנות של הפגנות התמיכה בחמאס, אין מילה אחרת לכנות אותן, של מאות האלפים שם בלונדון. מה זה עושה לך? כיליד בריטניה, אני בא מליד בצפון, גדלתי שם, חונכתי שם. זה לא אותו אנגליה שאני עזבתי לפני ב-85. אני גר באלומים, קיבוץ אלומים מ-91, זה מקום אחר לגמרי. זה לא שלא היה אנטישמיות בתור ילד, אבל שום דבר ברמות הללו. לפני שהגענו כבר היו הפגנות פרו-פלסטינים, אנחנו ידענו את זה. אנחנו באנו להציג קו ישר מול אלה שבאו לעצרת של תמיכה בישראל. הפרטנו את המעשה הטרור הרצחני של החמאס מהסכסוך הישראלי-פלסטיני. והצגנו את זה כמעשה נגד האנושות, שפשוט אין מקום בעולם למעשים כאלה. כן. והמסר שלי היה ברור לאנגלים, שאם הם מאשרים אפשרות להרים דגל אייסיס, דגל חמאס, או אפילו דגל פלסטיני, כל כך קרוב למעשה טבח שנעשה, יש שם בעיה. יש שם בעיה באנגליה. היום קראתי שהממשלה הולכים לדון על איך לטפל בקיצוניות, בגזענות, אבל אומרים באנגלית, too little too late. Mm-hmm. זה מאוחר מדי. חיים שם, אני בקשר עם אנשים באוסטריה, באמסטרדם, גם בצרפת, יהודים מורידים מזוזות מהבתים שלהם. יהודים כבר חיים בפחד. זאת בדיוק הייתה השאלה השנייה שלי, מה הקהילה היהודית מרגישה שם לנוכח ההפגנות האלה? אני חושב שאנחנו הגענו, הרגשנו, והיה לנו איזה ערב ממש מרגש ביותר בסאות'המפטון,
מה שאנחנו הרגשנו שהקהילה נותנים לנו חיבוק ענק, ואנחנו גם נותנים להם חיבוק ענק. מחבקים אחד את השני, אנחנו שנינו באותו אמבטיה, הם חיים בפחד, הם כבר סימנים של יהודים, לא מרגישים נוח להסתובב איתם. לאן זה יגיע, באמת אין לי מושג. וגם נפגשנו עם פוליטיקאים שם, מכל הספקטרום הפוליטי, עם שר החוץ הבריטי, עם שר החוץ של הלייבור, יש להם המקביל במפלגה, עם הליברל דמוקרט, נפגשנו, כולם יש להם אמפתיה וסימפתיה, אבל לדעתי הם מפחדים מהאסלאם הקיצוני, שאפילו לא מאפשר את האסלאם, האסלאם שאני יכול להכיר, כן. לדבר. אין אחד, אין מנהיג אחד אסלאמי, ויש שם 3,000 מסגדים, אין אחד שקם ובא ואמר, המעשה הזה, המעשה של טבע, לא מקובל, זה לא הדת שלנו. פשוט לא יאמן, וצריך לומר, יש בלונדון, יש בלונדון גם הרבה מאוד פקיסטנים, שפקיסטן בעצמה היא מדינה תומכת טרור. המצב לא פשוט בכלל. איפה שאני גדלתי, היו לי חברים פקיסטנים בשנות ה-80. לאבא שלי היה פרטנר, הוא רופא שיניים, היה רופא שיניים. היה לו פרטנר הודי. גדלנו ביחד, דיברנו, שוחקנו. זה מקום אחר לגמרי, מקום אחר לגמרי. צריך לומר שהודו בצד שלנו, הפקיסטנים קצת פחות, ההודים נלחמים בפקיסטנים, אבל נראה לאן הדבר הזה יוביל. אירופה חייבת גם היא להתעורר ולהבין שזו מלחמה עולמית. דוד בר, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה. תודה לכם. תודה.